שלום, אני בית. שתים עשרה אבנים לשנים עשר שבטים. ויהי כל ישראל בעבר הירדן, נגד יריחו. וילכו הכהנים, נושאי הארון, לפני העם, אל מי הירדן. ויעמדו המים היורדים. ויעמדו הכהנים, נושאי הארון, בתוך הירדן. ויעברו כל העם ביבשה. ויאמר יהוה אל יהושע לאמור, קחו לכם מן העם שנים עשר אנשים, איש אחד איש אחד משבט. שבט. שבט בסוף הפסוק. שבט. איש אחד איש אחד משבט. איש אחד מכל שבט. קחו לכם מן העם שנים עשר אנשים, איש אחד איש אחד משבט. וצבו אותם. צבו, ציווי, מהפועל ציווה. צבו. צבו. וצבו אותם למור, שאו לכם מזה מתוך הירדן שתים עשרה אבנים. ויקרא יהושע אל שנים העשר איש, איש אחד איש אחד משבט. ויאמר להם יהושע, עברו לפני ארון יהוה אלוהיכם אל תוך הירדן. שאו לכם איש אבן אחת על שכמו למספר שבטי בני ישראל. ויהי כי יראו בניכם את האבנים האלה, ושאלו לכם לאמור, מה האבנים האלה לכם? ואמרתם להם, אשר עמדו מי הירדן לפני ארון ברית יהוה. ויעשו כן בני ישראל, כאשר ציווה יהושע. ויסעו שתי עשרה אבנים מתוך הירדן, כאשר דיבר יהוה אל יהושע, למספר שבטי בני ישראל. שלום.